היי, מה קורה יונתן? אני עכשיו די שיכור עכשיו, שתיתי וויסקי ושתי כוסות בירה בערך, והייתי בבר תקשיב, יונתן, זה לא אתה. אתה לא אמור ללכת להסתובב בבר או ברחובות בלילה ולחפש בחורות או whatever, אני יודע. לחפש צרות וכאלה. תקשיב, אם אתה באמת רוצה להצליח, תשתה הרבה אלכוהול. הרבה אלכוהול תשתה. באמת, אלכוהול גורם לך להרגיש בלתי מנוצח כזה. אתה רוצה לדבר עם מישהו, אתה מדבר עם מישהו, אתה לא חושב פעמיים. אין על מה לחשוב יותר מדי. תקשיב, הדבר הכי נורא בעולם זה לחשוב יותר מדי. אם אתה חושב יותר מדי, זהו, אתה פאק שיט על החיים שלך. לחשוב יותר מדי זה הדבר הכי נורא שאפשר לעשות בחיים האלה. עזוב, לחשוב, רק להתחיל לחשוב, זה דבר נורא. אין מה לחשוב, קום תעשה, אח שלי. קום תעשה, אל תחשוב שום דבר, זה שיט של החיים. אם אתה חושב, אתה לא עושה פאקינג כלום, כלום אתה לא עושה. אתה פשוט עומד שם, רואה את המטרה, יודע מה אתה רוצה לעשות, אבל אתה פאקינג חושב. אתה פאקינג עומד מול המטרה, שאתה רוצה לכבוש את המטרה, ואתה חושב כמו איזה פאקינג זין של החיים שלך. פאקינג אח שלי, זה נמצא פה ממש מולך, לך תעשה את זה. למה אתה לא עושה את זה? אתה פאקינג חושב כמו פאקינג אידיוט. כמו פאקינג אידיוט. קום כבוש את המטרה שלך, אח שלי. Don't think about it.